אנחנו פה רוצים לדבר על עוז ותעצומות, חווה חקלאית לשיקום הלומי קרב. חווה חקלאית שמזמינה הלומי קרב להגיע, להתחבר לאדמה, לטפל בעצמם בטבע הפתוח. ניתנו גם יעקב ופרופסור עוז גוטמן, אחד מתורמי החווה, שפועלים רבות, בוא נגיד להם שלום. אתם יודעים, פוסט-טראומה זה לא תמיד נראה לעין, אבל יש לה צורות ולפעמים גם יש לה גם מרפא, ויש פה את חוות עוז ותעצומות, היא מרחב פתוח בלב הטבע, שמציע ללוחמים פצועי הנפש הזדמנות להתחבר מחדש לאדמה, לשקט ולעצמם, ויעקב איתנו מתורמי חוות עוז ותעצומות. בוקר טוב, יעקב, מה שלומך? בוקר טוב, תודה. קודם כל, בוא נגיד, נתחיל גם לפרופסור עוז, שלום לך, פרופסור. שלום. לפני שנגיע ליעקב, מה זה אומר רק הלום קרב, ואז נגיע ליעקב. תספר לכולם מה זה הלום קרב. בוא נתחיל מ-PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder. אנחנו מדברים בעצם על אנשים שנחשפו למראות קשים, לסיטואציות מסכנות חיים, וכאן בעצם, כמו שאמרת, לא תמיד רואים את הפגיעה. קל מאוד לראות הפגיעות הפיזיות, הפגיעות הנפשיות יכולות ללוות אנשים עד יומם האחרון, אבל פה צריך להגיד שאחד הדברים שלא מדברים עליו מספיק זה על צמיחה פוסט-טראומטית. אנשים מטראומה, מלחימה, מאירוע קשה, יכולים בתנאים הנכונים גם לצמוח. כן, אז איך נראים לך החיים של הלומי קרב ככה ביום-יום? בוא נספר שנייה. אחד הדברים שאנחנו רואים זה את החרדה פוגעת להם בתפקוד. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות הימנעות מכל דבר שקשור לטראומה, זה יכול להיות פיצוצים, זה יכול להיות דברים אחרים, היינו ממש עכשיו ביום העצמאות, זה יכול להיות מצב שבו הם מתקשים לצאת מהבית, לתפקד, לעבוד, ליצור קשרים בין אישיים. אבל שוב, אני אגיד, אחת הבעיות היא שתמיד מדברים על חרדה, נפגעי חרדה, טראומה. יש פה נבואה שמגשימה את עצמה. כשאנחנו כל כך הרבה מדברים, אז אנחנו כל כך שומעים על זה, אנחנו יודעים ממחקר שזה מעלה את הסיכוי שזה יקרה. אבל כשמדברים על צמיחה, וכמו בחווה לוקחים אנשים לטבע, ולוקחים אותם למקום אחר שבונה אותם, נכון. זה יכול להוביל לא רק לשיקום, אלא להיות יותר ממה שהיינו. בדיוק. ויעקב, בוא, אתה פה איתנו, מה גרם ככה להקים דווקא חווה חקלאית? אז את החווה החקלאית הייתה לנו, ובשנת 2021 הצית בחור בשם איציק סעידיאן את עצמו, ואז בעצם נתגלה לנו, לי ולאחרים, כל הסיפור הזה שהאנשים האלה, השקופים, בעצם לא מקבלים את הטיפול הראוי, ושאלתי את עצמי, מה אני יכול לעשות בעניין? מתברר שהלומי הקרב היו באים לאזור הזה של החווה החקלאית שלנו, יושבים שם ימים שלמים. אני לא גר באזור, אבל התברר שהם יושבים שם, וזה חלק מהמרגוע שלהם. הם באים עם המטפלים, הם באים עם המשפחות, הם באים לפעמים עם הילדים שלהם לשם, ויושבים. ואז הפכנו את העניין הזה בעצם לרשמי, נתתי להם את כל החווה לשימושם, הם פיתחו אותה אפילו יותר ממה שהיה בהתחלה, והיום אנחנו עושים שם גם עיבוד חוויות לחימה של חיילי צה"ל, שחוזרים מעזה ומלבנון, והם יושבים שם עם המפקדים שלהם, גולני וחילות אחרים יושבים שם, בנוסף לזה באים לשם קבוצות של נכי צה"ל, שממש עם קביים ועם כל הנושא הזה של הטראומה של אחרי אגף השיקום בתל השומר, הם מקבלים שם שיחות תמיכה, הם יושבים, הם אוכלים, הם שותים, הם שרים, עושים מוזיקה בטבע, ואחר כך יכולים להתבודד, השטחים הם גדולים שם. הם יושבים מול הטבע, בעצם מקבלים מחדש את רעיון, אני כן יכול לצמוח. כן. העובדה שהם יושבים ביחד עם אחרים, נותן להם גם את התעצומות הנפש האלו, בעצם לצמוח עם האחרים ביחד. בוא נשאל את הפרופסור, איך העבודה בטבע עוזרת תהליך השיקום? עבודה בטבע עושה כמה דברים. אחד, היא מרגיעה. שתיים, היא מחברת. יש לי את הזמן להתבונן פנימה. עד היום לקחו אנשים לקפריסין, לקריטים, לחוות שבהם ביצעו תהליך שיקומי, ואנחנו רואים שם תהליכים שהם מדהימים. פה יש אפשרות לאנשים לא להגיע לכמה ימים. חיים. להישאר לאורך זמן. להישאר לאורך... ממש. כל הזמן שהם צריכים. לא בהקיצה, אלא ממש כמו שאומרים, תהליך מאמין. לתהליך ארוך. יעקב, איך הציבור יכול לעזור ולקחת חלק במה שאתה מספר? אני אתן לך דוגמה. היום נמצא אצלנו הלום קרב בן 21, ש7 מהחברים שלו נהרגו, כל אחד בסיטואציה אחרת, על ידו ממש. הוא יצא הלום קרב מלא, הוא נמצא אצלנו כבר כמעט חודשיים בחווה. יש לו מקרר עם אוכל, הוא מסדר לעצמו את החיים, וככה הוא גם צומח מחדש, הוא עובד בגינה שם, הוא מסדבר עם האנשים, וזה חלק מתוך התרפיה שלו שהוא בעצם עובר בעניין. איך הציבור יכול לעזור בזה? אנחנו פונים בעצם לשני ציבורים. אנחנו פונים לציבור אחד, שזה ציבור הלומי הקרב והמשפחות שלהם. אוקיי. בואו אלינו. אתם מקבלים שם את כל השירותים חינם. אתם לא משלמים שום דבר. תצלצלו, תגיעו. דבר שני? הדבר השני, אנחנו מבקשים מהציבור שייתן לנו גם תרומות
לא בכסף, אלא יותר בכל מה שקשור לאביזרי השקיה, אביזרי חקלאות, כיסאות, שולחנות. עזרה, גידור, דברים כאלו. ומה החזון שלכם קדימה? מה החזון? החזון שלנו שיבואו כמה שיותר אנשים ושיפחתו הכמויות של הלומי הקרב בישראל. אמן, אבל אמן. אלו שכבר נמצאים, ננסה לעזור להם. יעקב, מצדיעים לך על התרומה והכבוד, וכמובן לך, עוז, פרופסור גרוטרמן, מומחה לטיפול בפוסט-טראומה, כל הכבוד, ומחבקים אתכם. שזה יצליח, אמן. תודה רבה. תודה רבה.